למתחית. אנחנו מתחילים ארבע שורות מסוף העמוד הקודם. תמן תנינן במשנה במסכת תמורה. למדנו אלו אל הנשרפים, אלו הנקברים, ושם הדין של שיער נזיר ופטר חמור מופיע ברשימת הנקברים. אחא התמר ישרפו ואחא התמר יקברו אצלנו במשנה אמרנו שאם העורג עשית מצמא בחוב הבגד ידלק משיער הנזיר ופתח עמו בשק ידלק השק אמר רבי יוחנן כאן בשק כאן בשיער כאן בשק שהוא עשה ממנו מההרג מהשיער שק וכאן מדובר בשק בשיער לבד מה ההבדל מה בין שק מה בין שיער אמר רבי חנן יברי בי דרבי לב שק מצוי לחטט אחריו לכן לא עוזר קבורה, צריכים לשרוף אותו, זה המשנה שלנו. אבל שם בתמורה מדברים בשיער לבד, אין מצוי לחטט אחריו ומספיק לקבור אותו. אבל שמעון בן לוקי שמע כאן במקדש, כאן בגבולים. שיער נזיר במקדש, כשהוא בא לגלח הנזיר הטהור, הוא צריך לשרוף את זה, את השיער, על האש שתחת הדוד של השלמים. אבל אם הוא מגלח בגבולים, אין דין שרפה בשיער. רבי יוסי ברב חנינה אומר, כאן בנזיר טהור, שכתוב אצלו לשרוף את השיער, כאן בנזיר טמא. אומרת הגנרא, בסדר, זה תירוץ טוב על שיער נזיר, אבל יש גם סתירה מפתח עמו. ועוד תעניין על פתח עמו, מה, אית לך ממר, אית לך ממר, אתה יכול לתרץ כאן במקדש, כאן בגבולים, כאן בנזיר טהור, כאן בנזיר טמא? אלא חייבים לחזור לתירוץ הראשון, כאן בשק, כאן בשיער, כמו שתירץ רבי יוחנן. אמר רבי יוסי ברבי בון, הוא אומר באמת אפשר לתרץ, כמו שתרץ רישלוקיש, או כמו רבי יוסי ואבחניינא. ומה ששאלת לגבי פתח עמור, גם את זה אפשר לתרץ. אין הן דתימר ישרף שיערו, מה שכתוב ישרף זה השיער. הוא צריך להישרף, כי הוא לא מתפרק בקבורה. אין הן דתימר במשנה ובתמורה ייקבר על גופו, גופו, ברגע שאתה קובר אותו, הוא מרכיב, הוא מתפרק. אמרנו במשנה ובמוקדשים מקדשים כלשהם. רבי יוסי בשם רבי יוחנן, הדדה תימר בקודשים שיש להם מתירים, היינו שאפשר לבדות אותם, וכיוון שזה דבר שיש לו מתירים אז הוא לא בטל אף פעם, לכן הם אסורים, אבל בקודשים שאין להם מתירים, צריכים סיט. אם זה... זה לא יהיה כי אם לא עשית, זה לא חשוב, וזה יהיה כן בטל. כי אם לא עשית, זה כבר שיעור חשוב, ורק אז הם לא יהיו בטלים. היטיב רבי יוסי. מה החידוש של רבי יוחנן? והוא מתמיטה פליגה. פליגה, הכוונה, כבר במשנה מבואר החילוק הזה. כי מה למדנו? ההורג מלוא עשית מצמר הבכור בבגד, בבגד, ידלק הבגד. הבגד. מה זה בכור? בכור לאו כקודשים שאין להם עתירים הוא? בכור אין לו פדיון. וכתוב שצריכים כמלואה עשית. אבל פחות מזה הוא כן בטן. אז מה חידש רבי יוחנן? אית דתני לה את הסייפי הזאת בשם רב מאיר, שהוא אמר בהתחלה לגבי הורלה ידלק הבגד. אז גם הוא זה שאומר לגבי צמר הבכור ושערה נזיר ופתח חמור ידלק. וידלות תענלה בשם רב מאיר אלא כאן אפילו רבנן מודים לרב מאיר שזה נחשב חשוב. מאן דתענלה בשם רבי מאיר יתלי עשרה. אז מה הכוונה? לכמן חכמים אומרים שיש רק שישה דברים חשובים. ורב שמעון לוקיש בגמרא אומר שרב מאיר שחולק עליהם אומר שיש עשרה דברים. יש את השישה שחכמים. ויש לנו גם את המקרה של מלוא הסית של קליפי אורלה וחבילי טילטן וגם בגד שצבו מקליפי אורלה אז יש שלושה דברים אז אם אתה מוסיף גם את הסייפה כאן אז הנה לנו דבר עשירי אז מאן דתנא לה בשם רב מאיר, ריטלה עשרה דברים מקדשים אבל מאן דלא תנא לה בשם רב מאיר אלא כאן אפילו רבנן מודים והם לא סופרים שבעה, כי זה לא נחשב כל כך חשוב לספור אותו בפני עצמו. אז מינן איתלה עשרה דברים מקדשים, יש לנו לרב מאיר רק תשעה, אומרת הגמרא, אנחנו נגיד שרב מאיר כרבי עקיבא. שלדעתו יש שבעה דברים, שמה הוא מוסיף? רבי עקיבא אמר, אף כיכרות של בעל הבית, גם הם מקדשים. אז אם כן, יש לנו עשרה דברים. הלכה ג' אומרת, המשנה תבשיל שבשלו בקליפי אורלה דלק. מתערב באחרים יעלה באחד ומאתיים. למה? כי אנחנו אומרים שיש שבח עצים בפת, וממילא התבשיל כולו נאסר בגלל הנאת אורלה. אז צריכים פי מאתיים כנגדו. תנור שהסיכו בקליפי אורלה ועפה בו את הפת, תדלק הפת. מתערבה באחרות תעלה באחד ומאתיים. אומרת הגמראה בבריר מיה, כהנא בריר מיה בשם שמואל, רבי בר הבכירה בשם רבי יוחנן. גדול, גחלי עורלה שעיממו וכבר קבעו, נגמר. הרי אלו מותרות, כבר אפשר לאפות בהם את הפעת. למה? כי כיוון שכבר נקרא, נשרפו ונעשו גחלים, כבר נגמר בהם האיסור. הרב מוסיף שרבי יוחנן יגיד לכמן שכל הנשרפים, אפרן מותר. שואלת הגמרא, מה החידוש? ולאו מתנית כתוב, אם חדש יוטץ. הביתה אנחנו נראה שאם הוא בישל בגחלים, הגמרא מבינה שמדובר בגחלים עוממות, ולכן מותר. אם חדש יוצן, אם ישן יוצן. ובספר שם כתוב שאם הוא בישל בגחלים, זה דברי הכל מותר. אז רב חנינה אמר להתקן. לא, לא גורסים את הברייתא הזאת, היא לא נכונה, לכן רבי חנן כן חידש משהו. רבי מנה אמר איתכן, אפשר לגרוס את הברייתא. שם לא מדברים שזה מותר בגלל שהגחלים כבר נשרפו, לא. בכלל לא מדובר שם בגחלים שניסו. שם מדובר בשאבי עצים לחים ונגבו, הוא נגב אותם בקליפי אורלה. אז היה אפשר לחשוב שכיוון שהוא ניגב אותם והשמיש אותם על ידי הקליפי אורלה, הם נחשבים גם כן אסורים מענו, יקום משמענו שהם מותרים מענו, אבל בכלל לא מדברים בגחלים של שניסו. אז אם כן, החידוש של רבי יוחנן, חידוש. עד כאן, דף למד חס.